ערב טוב, חברות וחברים. היום נלמד איך להכין מגן עיניים במקרה שאנחנו נצא החוצה כדי שיגן עלינו. חומרים מאוד פשוטים שיש לכל אחד בבית. שרבול ניילון, כזה שאנחנו מכניסים בו דפים. אני הורדתי דופן אחד כדי שיהיה יותר שקוף ואני אראה יותר טוב. מה שאני עושה, חותך בחורים המרוחקים, אולי למישהו שלא צריך לחתוך עם המשקפיים שלו דקות יותר, ואני משחיל את השרבול לעיניים, למשקפיים, סליחה, ויש לנו מגן. מי שאין לו משקפיים יכול להשתמש בבנדנה. בנדנה, החצי השני של השקף. כורך את זה סביב לראש ועושה קשר מאחור. וואלה, אנחנו מוגנים. אפשר כמובן את השקף לחבר למשקפיים, למהדרין, על ידי קליפס. שני קליפסים בצדדים, וגם יעשה את העבודה. כמובן לא לשכוח, לפני שאנחנו נצא, להשתמש במסכה שלמדנו להכין בפעם שעברה. מאחל לכולנו סיום מהיר של הסגר ובריאות שלמה.